דוקטור, אני מרגיש, אני מרגיש סדיר, דוקטור, אני בחיים לא הרגשתי ככה, אני לא יודע להגיד לך, אני מרגיש, כאילו, משהו שם, הסתדר לי, דוקטור, דוקטור, אתה מספר אחד, דוקטור, אתה יצאת את החיים שלי, אתה שינית לי את החיים, דוקטור, דוקטור, יבורכו ידיך, דוקטור, אני אוהב אותך, דוקטור, מה שאת עשית בשבילי, אני בחיים לא אשכח, דוקטור, אתה שינית לי את החיים, דוקטור. שאתה ימנה את אהבת ליבו תרננה ניננה יהיה דביבו ויער אותו וישר נתיבו לשמור ונגמור דרכי אדוני ללללללי ללללללי ללי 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 מישהו רוצה לנסות? מי רוצה לנסות? לא תחזור אחריי يا عيني يا ليل يا عيني لا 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 يا عيني يا ليل يا عيني يا شم ربع طول تعسى كموني هتعسى يا عيني يا ليل يا عيني أنا عسى يا عيني يا ليل يا عيني شمع ربع طول مين عسى لا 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 تعسى لا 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 يا يفه لا أنت مش بيد لا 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 أنا عسى لا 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 يا عيني يا ليل يا عيني لا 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 زي ما تم سبا حتان يا يفه مبروك شيم اورن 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 بن عديد اورن بن عديد اورن بن عديد بن جدانيا اورن بن عديد بن جدانيا مش بنروح على وطنه ابراهيم صحيح يا يعقوب ما استشخ حسام تزيد ده بكشاء תודה רבה לך, אורן בן עודד בן גדל, ישר איתן לו פרנסה, תומע, השם יזכה אותו בנסחרים, למה נראו לא ראו, כל מכשרתו, וכל שונאיו, ועוזריהם, שכו בעולתם, ומחשמם וזכרם, ונאמר אמן. חזק וברוך. מאמי שלי. כמה מילים לספר לקהל על הקשר שלנו. אני לא אכפור. כשאני ואת שוכבים, ואני בתוכך, לא מתוך יומרה, אלא מתוך קנייה מוחלטת. ואת מעליי, והתנוחה הנמרצת קצת מחיבה לי, אבל לא אגיד לך דבר, כי כואב לי וטוב לי עכשיו. טוב לי ואני מסתיר ממך. טוב לי ואני מפחד ממך. טוב לי, ואני מפחד עלייך. אני צריך לדעת שאת אוהבת אותי. אני זקוק לאישור ממך, אישור שאת אוהבת אותי. אני זקוק לאישור יותר מאשר לאהבה עצמה. תאשרי לי, תאשרי אותי חזק, מאמי, תאשרי לי על הפנים. אישור כמו שלך לא פגשתי בחיים. ואחרי שגמרנו וניגבנו, ואת מחבקת אותי מאחורה, ואני יודע שאני אדם מאושר. דחסתי את האישור שלך בתוך שרף. הצפנתי אותו בתוך ענבר, כמו נמלה קדמונית, עבור הדורות הבאים. וכל מה שאני עושה מאז שנפרדנו זה להמתין. ויש לי סבלנות של ענבר. אנו חולקים את העיר בינינו כמו שלל. אני נתקל ברמזים שמובילים לאיפה שאת מתחבאת, ומשאיר לך רמזים לאיפה שאני מתחבא. ואז אני מחליף כתובות, מוחק שיחות וואטסאפ, משבש ראיות. מזהם את החקירה.
הממצאים הגיעו עד מחוץ אל כדור הארץ. אבק כוכבים של רכילות וגעגועים. ובעתיד, כשהאנושות תתפשט והטכנולוגיה תאפשר, גם הגלקסיה תהיה קטנה מדי בשביל שנינו, ואחד מאיתנו יצטרך לעזוב. את באצילות תתנדבי. ואולי שם, בגלקסיות רחוקות רחוקות, את תהיי הראשונה לגלות חיים אחרים. בי. אז הכברוך! רגע. עכשיו, נחזור אחריי. אם אשכחך, תשכח לשוני. שכח לשוני. אם לא תדבק, חכך לחיקי. אם לא תדבק, חכך לחיקי. אם לא אזכרכי. אם לא אזכרכי. אם לא אזכרכי. יש הרבע, רכי. אם לא אזכרכי. אם לא עלה תשורייך על ראש שמחתי. אם לא, אעלה את אישורייך על ראש שמחתי. עזק וברוך! Thank you.